ביי אשתני, ביי, love you. בוקר טוב, אני כבר באוטו המתונף שלי, יש לציין, המזג אוויר עשה אותו ממש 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 רחשוש ומלא בבוץ ודברים כאלה. בכל אופן, יש לי היום יום סופר דופר ארוך, אני מתחילה את התחנה הראשונה שלי בלימודים, אז אני אסע עכשיו ואני לא אצלם לכם משם. אבל היום זה היום השני האחרון שלי לסימסטר, כן, אחרי זה יש לי יום רביעי וחמישי וסיימתי את הסימסטר, יש איזה כיף. אז אנחנו נדבר אחר כך. טוב, קצת יותר מאוחר עכשיו, אני שוב באוטו, עכשיו אני בחניון של רמת אביב ואני הולך להשקה. האמת שיש לי פה... כן, אירוני, טוב, מה איתך? בחניון, כן, איפה את? קיצור, אני הולכת להשקה של טופשופ, ואחר כך להשקה של ארמני, אז אני צריכה לזכור איפה לעזאזל החלטתי, כי בטח ייקח לי שנתיים למצוא את זה אחר כך, ואני אראה לכם מה קורה שם. אני אראה לכם שהחלפתי את הסניקרס הלבנות בעקבים. ככה יותר ראוי להשקות. אני מזהה חנייה, ואני באה לשמור לה. לזאת. מה זה יקרה? וזה המפגש המרגש עם גברת חן וגברת לירון המהממת, ואנחנו הולכות להשקה של טופשופ. נכון. הייתה פה כבר חנות, אבל הם פשוט עשו חנות מחודשת משהו. עוד מעט נחכים ונראה. ממש רציתי, ואני אוהבת אותה, אני חושבת שיפה. לקחת אותה? מה אתן אומרות? אנחנו התחדשנו, לקחתי את החצאית, ולירון לקחה מין וסט מהמם, ואפשר לרקום פה לרשת תיבות או משהו כזה. מה את רוקמת בסוף? לא יודעת, עם LT, LRT, MST. MST. מדויק ועם פונט מדויק אחרת לירון זה מה שיש לה בסוף אל ארט על כל תניה של פריג'ין ואני פה שאתה רוצה לנקרא יואו! אני ולירון סיימנו את דרכנו המשותפת לשעה הקרובה. כן, אנחנו עוד ניפגש יותר מאוחר. כן, לירון הולכת עכשיו ללימודים, אני הולכת לעוד השקה ולפגישה ולעוד המון המון דברים שאתם תבואו איתי. ולירון, תראה אחר כך. ביי! לכן השנייה להיום, ארמני. טוב, אני בחניון. מה הסיכוי שאני אמצא את האוטו? יש לי טראומה מהחניון של רמת אביב. אני פעם הייתי פה 40 דקות. לא מצאתי את הרכב, הייתי בטוחה שגנבו לי אותו כבר. ועכשיו גם חן וגם לירון הלכו לפני ההשקה של ארמני, אז אני לבד, ואני צריכה למצוא את האוטו. אוף. קיצור, יצאתי עם שלל, הראיתי לכם מה קיבלתי בטופ שופ, יש לי פה שקית של ארמני. יכלתי לבחור ארנק, לקחתי ארנק לבן ויפה. האמת שיש לי ארנק של ארמני, מהשקה קודמת, שקיבלנו גיפט קארד, פשוט בחרתי. אז עכשיו פשוט יכולנו לבחור ארנק אותה, ולקחתי ארנק, צבע לבן. טוב, אני ברמת החייל, קצת בבסוש, כי כנראה שהפרויקט לא יוצא לפועל, זה עדיין לא סגור, אבל חילוקי דעות וזה לא מתאים. קיצר, אני באתי, תודה, פוני, להשקה של אל קליל, של ביסום, אז אני אצלם לכם שם. של אבא, כל מה שיש לי זה של אבא. רואה את מי לא פגשתי ים של זמן. היי! קיצור, אנחנו פה. יש כאן גומי שאני קצת חמה עליו. ואנחנו עוד מעט נראה על הבשמים החדשים. צלמים! ברור. נזכר לי שאני צריכה לצלם לכם, היה לנו פה דברים להניח. אז עכשיו נקבל את הבא וננסה לנחש ביחד אתכם. תודה. אני יושב בזה שם פה נרחת. וואו, חזק. זה ממש חזק. כן, לא חייב. אתה יודע מה זה? לא יכולה. זה... אני יודעת מה זה, אוף, אני יודעת ואני לא יודעת. לא יודעת כלום. אני יודעת. Is it with mint? It's a white flower. I'm very bad at this. It's a white flower. Not Lily? I know.
חד, מה זה? אני לא יודעת. זה growing toilet. רגע, is it an orchid? Is it an orchid? It's not an orchid. Now, what's interesting is, there was a couple, like the orange flower you hated, some of you hated. לא, כאילו, אני באמת מצלחת. טוב, הדבר הבא. חן אומרת שיש לו ריח של מרציפן. סבתא שלה? כן, אולי זה בושם טוב של סבתא שלי, אבל יש לו ריח של מרציפן. יש בזה משהו עם מרציפן. אז אולי זה שקט. שקט. If you said apricot, you're 90% right, because it is actually It's coffee. יש לי 9% סוללה בטלפון. אני ממש ממש מקווה שאני אצליח להגיע ליעד שלי, לפגישה עם חברה שלי, בלי להסתבך. ממש מקווה. אז אחרי שהעליתי לכם סרטון היום שאני יכולה לספור את החברות הטובות שלי על כף יד אחת, יש לי את האצבע הזאת לחברה שאני פה איתה. את מרשה לי לצלם אותך? יש. זה דניאל, היא מהממת, וחברה ממש טובה שלי. היינו ביחד בה כיתה זין חטט, ואז נפרדו דרכנו, אבל שלנו ביחד היינו במגמת גיאוגרפיה. וזהו, אנחנו הולכות לאכול, כי לא אכלתי מספיק היום. טוב, האוכל שלי ושל דניאל הגיע. בתכלס, עשינו את אותה הזמנה, צ'יפס מסתיר. זה של דניאל, זה שלי. רגע, זה לא הרגיל, כי פה החזה עוף בחוץ. נו, זה היה אצלי, מצחיקה, אמרתי אלייך. אוקיי, הבנתי. קיצר, הולך להיות לנו טיים. זהו, אני כבר הגעתי לבית של נוב, היה לי יום ארוך, אבל כיפי ומספק. כאילו הגעתי לבית של נוב, הגעתי לאזור של הבית של נוב, אני ליד האוטו שלי ואני נשענת עליו, הוא מלוכלך ומסריח, איו. וכן, נראה לי שאני אסגור כאן את הוולוג, אז אני ממש מקווה שאהבתם לצפות בו ושנהנתם. אם כן, אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ. אנחנו נפגש בסרטון הבא. ביי!